A voz da Torá. Shema. Shartam leot al yadicham, vehayu letotafot benenecham, ucheta vitam al mezuzot betecha uvisharecham. Vehaya im shamua tishmeu el mitzvotai, asher anochi metzavetechem hayom, leahava et Adonai Elohechem. ולעובדו בכל לבביכם ובכל נפשכם ונתתי מת ארציכם ביתו יורה ומלכוש ואספית דגניך וצ'ירושך ויצריך ונתתי עשב בשדך לבחמתך ואכלת ושבעת וישמרו לכם בנפתי לבביכם ושרתם ועבדתם אלוהים אחרים, וכשתה אביתם לכם. והרע אף אדוני בהם בצער את השמיים, ולא יהיה מטר והאדמה לא תיתן את יבולה, ועבדתם בחרע מעל הארץ הטובה אשר אדוני נותן לכם. ושמתם את דברי אלה על לבביכם ועל נפשכם, וקשרתם אותם להיות על ידיכם, והיו לטוטפות בין עיניכם, ולימדתם אותם את בניכם, לדבר בם בשבתך בביתך, ובלכתך בדרך, ובשורבך ובקומך, וכתב איתם על מזוזות ביתך ובשעריך, למען ירבו ימיכם בימיכם, על האדמה אשר נשבע, אדוני לאבותיכם לתת לכם כי מהשמיים על הארץ. ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל, ואמרת לכם ועשו לכם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם ונתנו על ציצית. הכנף פתיל תכלת וחיה להם לציצית וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם ולא תתורו אחרי לבביכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריכם למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותי וחייתם קדושים ללוחיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר חוצאתי אתכם מארץ מצרים לחיות לכם ללוחים. אני אדוני אלוהיכם. אדוני אלוהיכם אמת. אמן.